ברוכים הבאים לפרק שני של בנייה בשידור, הפעם קראנו לו נחליט אחר כך. איזה כיף שהגענו לפרק שני. אהלן, מה נשמע? כן, מעולה. בהחלט נחמד מאוד. יאללה, על מה אנחנו מדברים היום? טוב, אז ככה, היום נספר סיפור על משהו שהיה נראה נורא נחמד, נורא ברור, בית פרטי, שיפוץ, תוספת בנייה, יש גם מעלית, קצת תוספות אחרות, מורכב, ארוך, אבל לא כזה סיפור למיטיבי לכת, עם תוכניות, עם פיקוח, אפשרי בהחלט. אממה, חלק מההחלטות על ידי הבעלים הוחלטו שלא לקבל עליהם החלטה, ואז התחלנו להגיע לכל מיני מצבים באמצע הדרך של פקקים, תסכול, בעיות ועוד הרבה מאוד זנבות שאי אפשר לצפות אותם קודם לכן. את זה נספר בהמשך. ואז גם הקבלן מתוסכל וגם הלקוח מתוסכל. בערך כולם. בדיוק, יופי. אז אנחנו יוצאים לדרך. תראו, קבלת החלטות וסיום התכנון זה שלב מאוד קריטי, חשוב לי להסביר למה. כל שינוי שאנחנו עושים, הוא משפיע על הרבה יותר דברים ממה שנראה לכם. בואו ניקח דוגמה. אני הרבה פעמים אומר לאנשים, בואו נבחר גופי תאורה. כאילו, החלקת על בננה הבוקר, מה נסגר איתך? עוד לא סגרנו הסכם עם קבלן, אתה שואל אותי על גופי תאורה? כן, זה צריך להיות שקוע אולי בתוך גבס, אולי יש לזה הכנות, אולי משהו שצריך ליצוק אותו. מלא דברים, באמת זה משפיע, זה נראה לכם תמים, אתם מבחינתכם לוחצים על מתג ונדלק האור, אבל זה משפיע. זה משפיע על מלא דברים. בואו תראו. כל שינוי משפיע על גובה של תקרה, משפיע על גובה של מתגים, משפיע על האם כמות מסוימת של צינורות נכנסים באיזה מקום, זה כל מיני דברים. הלקוח הזה פתאום אמר? על כל ההכנות לפני כל מה שאתם עושים, לקוח פתאום יכול לבוא להגיד, כן, אבל רק מחמם מגבות במקלחת. זה הכל. כן, אבל רק בשביל מחמם מגבות צריך גם חשמל, גם תלייה מסודרת מאחורי הקיר אם זה גבס, ולפעמים זה יכול להוביל לפירוק של חצי אמבטיה כדי לעשות דבר כזה מחדש כשהיא גמורה. קחו עוד דוגמה, חשמל חכם, מבחינת הלקוח, יש חשמל, ויש חשמל חכם, מבחינתו הוא רק רואה את התוצאה, הוא לא מבין מה קורה מאחורי כל הצינורות וכל הבוכלטריה הזאת שקורית מאחורה, ופתאום יש לוח חשמל שהוא לא 40 על 60, הוא כבר 1.20 על 2, זה אירוע אחר, צריך למצוא לו מקום, הוא תופס מקום פיזית, זה דברים שצריך להיערך עליהם, אותו דבר נכון גם לגבי מרכזיית מים, זה משפיע על הביצוע, זה דבר שמשפיע על דבר, הם משפיעים מאחד על השני. תגיד, למה למשל זה כזה קריטי? מה יקרה אם, לא יודע, יזמינו את המטבח אחרי שהכל מוכן? מה יקרה? יאללה, אתם יודעים מה, אתם כאילו מי שלא מהתחום עכשיו חושב לעצמו מה הבעיה, בונים בית, מזמינים מטבח, אבל כשמזמינים מטבח, יש מלא הכנות, אתם רוצים קיור, אז הקיור הזה צריך הכנת מים, הוא צריך הכנת ביוב, הוא צריך אולי טוחן השפעה, אולי מטהר מים, המדיח נמצא לידו, הוא גם צריך את ההכנות שלו, יש משהו שנקרא שיקי שירות, מקרר, לכל הדברים האלה צריך לעשות את ההכנות שלהם, אם אתם בשיפוץ, זה עוד יותר חמור, למה? כי בשיפוץ שוברים הכל, אחרי יומיים בונים קיר 2, ומה עושים? מתחילים לעבוד על חשמל ואינסטלציה. עכשיו, אם אין לי מידע על המטבח, אני יכול לסיים את הבית, ואז למדוד מטבח, ויש ספקים שמדברים על 90 יום. כלומר, הבית גמור, ואחר כך עכשיו מתחילים לייצר את המטבח. יש לכם בית בלי מטבח, אתם לא יכולים להיכנס אליו. אני קורא לזה המרוץ למטבח. אני, דבר ראשון, מה שמעניין אותי, התחלנו לשבור, אני כבר רוצה לדעת מתי מודדים את המטבח. אני מכוון את החשמלאי ואת האינסטלטור, תתחילו מפה, והטייח יתחיל משם, והרצף יתחיל משם, ואני רוצה לדעת קודם כל את המטבח. זה פריט אחד, לדוגמה. נכון. מה עוד למשל? הכי מבאס שהיה, שהגיע מיטה עם ראש מיטה מהמם שכיסה את כל השקעים, ועכשיו צריך לחצוב ויש פרקט, ובסדר, מגנים על הפרקט, אין שאלה. מה קורה לאלומיניום? הכל מתמלא אבק, זה מבאס. אבל בסך הכל לקחו מיטה גדולה בעוד 30 סנטימטר. אחלה, אז אתם צריכים לעשות את הקנייה הזאת. מתי אתם צריכים לעשות אותה? תקדימו.
תקנו קודם ותגידו זה המיטה שלי, ותגידו לאדריכל או מעצב, זה המיטה, הרוחב שלה 2 מטר ועוד 20 סנטימטר מכל צד. תתמודד עם זה, הוא יתמודד עם זה ככה. אבל תגידו לפני. מה קורה אם למשל מישהו החליט באמצע העבודה שהוא רוצה להתחכם קצת יותר, והוא החליט שהוא עובד טוב, אני רוצה חשמל חכם בבית. מה עושים? אז חשמל חכם, יש לזה, האמת, אפשר לעשות על זה פרק שלם, אבל ממש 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 על קצה המזלג. ההכנות של חשמל חכם הן שונות בתכלית, כלומר, זה לא עובד אותו דבר. הצנרת צריכה ללכת לריכוזים בצורה אחרת, אני לא אלאה אתכם כאן, יש לזה גם פתרונות עם דברים אלחוטיים, אבל אם אתם רוצים חשמל חכם טוב, שהוא האמת לא עולה הרבה, אתם צריכים להערך לזה מראש. באמצע, זה יכול להעריך את הפרויקט בהרבה. זה אשכרה לעצור את העבודה, לתכנן ולחזור. ובסוף גם יוצא הרבה יותר יקר ממה שהיה עולה אם היו מתכננים אותו מראש. חד משמעית. זה להחליט אחר כך, איבדתם עוד כמה עשרות או מאות אלפי שקלים. אני חותם על זה. כל מי שבונה איתנו ויודע שאנחנו דורשים להביא את הכל להתחלה, פחות חווה מהבעיות האלה. איזה עוד דוגמאות למשל, כמו מתחום האינסטלציה? בואו נחשוב על זה. מה קורה עם אינסטלציה? אינסטלציה יש לה לדוגמה מחלקי מים, שצריך למקם אותם, זה תופס מקום, זה לפעמים קצת בולט מהקיר, זה משפיע על כל מיני דברים. אגב, אם לפעמים עושים 2 אינטרפוצים בכל חדר אמבטיה, זה אומר שהחנוכיה, הקוטר שלה צריך להשתנות, והאורך שלה צריך להשתנות, ואם אנחנו בונים בנייה חדשה, ויש לנו בדיקות של חברות שעושות בדיקות כמו איזוטופ, איזוטסט וכאלה, אנחנו ניתקל בבעיה שהם לא יאשרו את החנוכיה בתצורה הראשונה. חד משמעית. אז כאילו קטנות, אבל מתישהו צריך לקבל את ההחלטות האלה, בואו נחליט אותם לפני. תגיד, היה לי איזה מקרה שאני זוכר שהיינו בו, שהחליטו באמצע הדרך, אחרי שהניחו צינורות ביוב לאורך המבנה, נורא מצא חן בעיני הלקוח לעשות צנרת שקטה, זה היה נראה כמו אייקון נורא נחמד. אבל כל זה נעשה אחרי שהתקנו את הצנרת, אז איך זה... אז זה סתם איך זה בסה. נראה לך? כאילו הוא מבחינתו אמר, טוב, אני מביא וסיפק את זה אפילו לשטח, אז העלות של זה היא לא הייתה דרמטית, אבל היום הדבר הכי יקר זה לא רק בבנייה, זה שכר עבודה. זאת אומרת, כבר תלו את זה, לא היה אכפת להם לתלות צינור ורוד במקום צינור אדום, זה לא משנה למי שמתקין אותו, זאת אותה עבודה, פשוט היה צריך להגיד את זה מראש. אז הוא היה צריך לשלם על פירוק, והיה צריך לשלם על התקנה, מיותר, פשוט מיותר. אז אלומיניום, גם שם זה יכול לקרות? מאוד. איך זה יכול לקרות באלומיניום? מתכננים. לאלומיניום יש מידות מאוד ברורות, זה לא מוצר גמיש, זה מוצר מאוד קשיח. הוא עומד בפני עצמו, הוא צריך את המקום שלו. אם טועים בעובי הקיר, בצורת המפתח, או בכל דבר אחר, מקבלים משהו שאחרי זה פשוט או לא מרוצים ממנו, או שהוא לא תקין, או שהוא לא עושה את העבודה שלו כמו שרצינו. בוא נמחיש את זה לאנשים. איפה זה בא לידי ביטוי בנושא האלומיניום? יש משמעות האם האלומיניום הוא 0 כלפי פנים, או שהוא יושב באמצע עובי הקיר, זה משפיע על משהו? בוודאי שכן. כל מיקום של האלומיניום מצריך הכנה של כל הפתח עצמו. בנוסף לזה, לא רק הכנה, הוא מצריך גם התאמה, אם צריך או לא צריך משקוף עיוור, לפי אופן הפרט של האלומיניום פלוס, האם צריך או לא צריך אבן קופינג שתגן עלינו מחדירת מים, מפרטי האיתום משתנים לחלוטין, כל ההכנות בעולם האלומיניום, מפתחי חלונות וגם במפתחי דלתות, צריך להיות מאוד מתוכנן, כדי שנגיע לתוצאה שזה ייראה כמו שזה היה נראה בתצוגה איפה שהזמנתם את זה. וגם יש משמעות למיקום בתוך עובי הקיר, מבחינת אם רוצים לראות את ארגז התריס בולט, או אופן ארט שהוא שקוע, זה משפיע, זה דוחף את האלומיניום לפעמים קצת פנימה, וזה עושה את זה מאוד יפה, אבל לפעמים זה מצריך שיהיה עדן חלון שונה מבחוץ ושונה מבפנים, זה מכפיל את העלויות שלהם. זה המון קטנות, אם מקבלים אותם תוך כדי תנועה, תסכול,
עצבים, לא ישנים בלילה, ועולה לכם מלא כסף, וכל זה פשוט סתם. מה אפשר לעשות כדי להימנע מזה? בוא ניתן משהו פרקטי. נורא חשוב לקבל את כל ההחלטות לפני כן, לא לבנות על זה שיש פוטנציאל נורא נחמד ונורא יפה של היצע אינסופי של רהיטים ועריכים ומוצרים. צריך לקנות את הכל, להזמין את הכל, לוודא שזה ממתין לכם, לדעת שזה שלכם, ולוודא את התכנון עכשיו לפי המוצרים שרכשתם. לא תאמינו עד כמה זה משמעותי. היום בגופי תאורה, בגלל שיש הרבה גופים נטלים וארוכים וכולי, יכול מאוד להיות שנקודת היציאה, החיבור של החשמל לגוף תאורה, היא בדיוק במקום המנוגד לו ביחס לאיך שתכננתם אותו. הכל צריך להיות משהו שיודעים מראש לאן הולכים, לפי זה הרבה יותר קל להגיע לתוצאה המתבקשת. מעולה, אני הייתי מוסיף לזה שיש גם נושא של עלויות של הובלה, זה נכון בקרמיקה, זה נכון בגופי תאורה, צריך להיות מודעים לזה, לא לשכוח, זה כמה מאות שקלים פה ושם, אבל זה מצטבר. בוא נמחיש את זה למי שלא מתחום הבנייה, בוא נתחיל, אמרנו, גופי תאורה דיברת, מיזוג יכול להשפיע לנו, או שינוי של ארון חשמל, להזיז אותו ממקום למקום. בוודאי, רק ארון חשמל, זה הכל, בסך הכל. סוג של קופסה גדולה מפח, שמצטרפים אליה בין 50 ל-250 צינורות בבית ממוצע. ועבודה שהיא יכולה להתחיל, שכל שינוי מתחיל ממאות ועד אלפי, וגם עשרות אלפי שקלים וגם יותר. לכן מאוד מאוד חשוב שהתכנון לא רק של הצרכים שלנו, אלא של מה שמספק את הצרכים שלנו, המערכת שעליה זה יושב. כן חכם, לא חכם, כמה הדלקות, איפה הדלקות, למה הדלקות. הדברים האלה מאוד חשובים לתכנון. אחרי זה הם עולים לכם הרבה יותר כסף. וזה מרגיש נורא לא נעים. לבנות, לפרק, לבנות, לפרק, לבנות. בוא ניקח דוגמה אחת בולטת, חברת חשמל. נגיד, אם זה בנייה חדשה, והחלטנו פתאום לשנות את התכנון, להזיז את מיקום לוח החשמל מפה לשם, לא משנה אם זה מטר או 2 או 10, זה לא רלוונטי. הנייר סופג את זה, זה קל. מה קורה אם אנחנו בשיפוץ וכבר יש הזנת חשמל עד ללוח, ועכשיו אנחנו רוצים לשנות את מיקום הלוח חשמל. אז במה זה כרוך? בפועל זה נראה נורא נורא פשוט, אז בן אדם רגיל יבוא ויגיד, מה הבעיה? שבע חשמלאי שיזיז את המקום שלו ממקום למקום. כי אנחנו חיים בעידן של קופי-פייסט. אבל בחברת חשמל זה לא עובד ככה, התהליכים עובדים בצורה הרבה יותר ארוכה, מוסדרת, מתוכננת. אמירה כזאת, שינוי כזה, עלול להשאיר אתכם במקום חודשים. חוויתי את זה באופן אישי, כשעשינו שיפוץ אצלי בבית, הבנו שאנחנו מזיזים את לוח החשמל, ואז האירוע היה כזה, אמרנו חברת חשמל אנחנו צריכים להזיז את זה ממקום למקום, כלומר צריך ניתוק וחיבור, אמרו אין שום בעיה, זה הסכום לשלם, תשלמו, אז שילמנו ואז הם תיאמו איתנו מיד, התשלום היה בנובמבר, הם מיד תיאמו לנו תאריך, אפריל, אמרתי לה אני צריך את זה עוד שבועיים, אומרת אין לי, אז זה מסוג הדברים שצריך להיערך אליהם מזמן, וזה צריך אותנו ממש לשבת על הטלפון ולפנות לשירות לקוחות שלהם, עד שהצלחנו לקדם את זה, זה היה מתיש ברמות אחרות, אז זה ממש אירוע שצריך להתייחס אליו. עוד דרך שאפשר בהחלט להימנע מהרבה תקלות. על מנת לייצר התאמה מלאה לדרישות שלכם, נורא חשוב, לשבת עם מתכננים, להגדיר מי עושה מה, לראות, להציף קשיים לפני שדברים נעשים, לעדכן את מי שאתם עובדים איתו על רכישות שאתם עושים, על החלטות שאתם עושים, על מחשבות לרכישות שאתם עושים. מה שנראה פשוט בחנות, באתר, בקטלוג, באולם תצוגה, לא תמיד כזה פשוט בשטח.
ועל זה נורא חשוב להקפיד. וקורה עוד משהו, שלדוגמה, יש דברים שאתם מתייחסים אליהם, כמו נגיד דברים שקוראים לו הלבשת הבית, ריהוט, וילונות, שבאמת מקובל לעשות את זה אחרי, אז אין לי בעיה שזה יקרה אחרי, כי נגיד אין כסף לעשות את הכל עכשיו, הכל טוב, אבל תחליטו מה אתם רוצים. אני אגלה לכם סוד, כשאתם תלכו לקנות וילון, אתם תגלו שיש וילונות חשמליים, ואתם תגלו שחלקם נאספים ימינה שמאלה או למעלה למטה, וזה מצריך הכנת חשמל. עכשיו, אם אתם עושים את זה בשלב האחרונות, כמה מאות שקלים. אם לא, אתם לא תעשו וסתם תתבאסו. לפעמים תרצו להסתיר את זה קצת עם גבס, אז בזמן העבודה העלויות זניחות, בהמשך העלויות אחרות, ועוד דברים שמגלים תוך כדי תנועה, היום מאוד מקובל מקררים שהם נסתרים בתוך ארון, זה מהמם. מצד שני צריך, סתם דוגמה קטנה, 2 שקעים בדרך כלל, כי מקרר אחד לא מספיק, מקרר ועוד מקרר, פתאום מגיעים 2 מקררים, בתוכנית היה שקע אחד. עכשיו צריך לחצוב ולתקן, וזה מעצבן, וסתם. אפשר פשוט, היה אפשר לדלג על התענוג הזה. בפועל כן, בנייה, שיפוץ, זה תהליכים שהם מאוד רב-מימדיים. יש פה הרבה שכבות והרבה מאוד היבטים של כל שכבה, את מה היא נותנת ולאן זה הולך, ומאוד מאוד חשוב שיהיה מי שיודע לתכלל את כל התוכניות המאוד יפות האלה שיש לכם ושיש למעצבים ולמעצבות, ואנחנו אוהבים מאוד ומכבדים את כולם, אבל כל פרויקט מצריך שיקחו אותו ברצינות, ינהלו אותו ויעזרו לו לגדול מ-0 ל-100. עכשיו תראו, התוצאה הסופית של כל מה שדיברנו עליו, זה שבסוף לקוח מוצא את עצמו עם מלא תוספות, זה לפעמים מגיע ל-30 ול-50% מהעלויות שהוא תכנן, וזה ממש חבל. מה עוד זה גורם? אם לא מחליטים בזמן ולא סוגרים את הכל בזמן, פתאום נתקלים בצינור ארוך של תאום אספקות שלא נגמר, לוחות זמנים שמשגעים את הכל, פתאום אתם קולטים שהחיים הפרטיים שלכם, עכשיו צריך לרשום ילדים לבתי ספר, לגנים, ובכלל תכננו לא להיות פה, תכננו כבר להיות במקום שלנו. ואז צריך להאריך את הסחירות. צריך גם להאריך את הסחירות, בדיוק. נורא. ואופ, מה עושים? ואם זה לא מסתדר, אז מה עושים? אפשר לתכנן דברים. זה מצריך הסתכלות בהחלט עמוקה, רצינית, ומאוד מתחשבת בכל המכלול של החיים שלכם והפרויקט שלכם. זה מזכיר לי זוג מקסים שעבדנו איתם, סיימנו את הפרויקט בסוף ינואר, הכל עבד לפי הלוח זמנים במדויק, הכל היה ידוע, הסחירות שלהם היה עד לתאריך, הכל באמת היה ידוע, אבל בסוף דצמבר היה לי שיחה איתה שהיא אמרה לי, לא אכפת לי, אני רוצה את הבית שלי, אני רוצה להיות בבית שלי עם דמעות, הבנתי אותה ב100%, אבל אמרתי לה, תקשיבי, יש עוד דברים לעשות, היא אומרת, לא אכפת לי שיעשו אחר כך, והייתי צריך להסביר לה, שכשאת תיכנסי, את תנקי את הבית, ויהיה לך נורא כיף להיכנס, ואז יבוא החשמלאי להרכיב איזה שנדליר, והוא יצטרך לחצוב, וכל הספות יתמלאו באבק, והמטבח, מה שאת בוכה עכשיו, את תבכי הרבה יותר אחר כך, הייתי צריך ממש להקשיב, להכיל, והיא בסוף אמרה לי, תודה שהקשבת לי, זה עזר לי מאוד, והיא הבינה את זה, הם נכנסו ב-26 לינואר, כפי שידענו את זה, מחודש מאי, ידענו את זה, עמדנו בזמנים פיקס. האמת שזה מאוד נכון, זה משהו שדי חוזר על עצמו, ורואים את זה הרבה ריבים, הרבה ויכוחים. גם בני הזוג הרבה פעמים, כשמדובר בבני זוג, בבעלי דירה או בית, כולם נכנסים לכל האנרגיה הלא חיובית הזאת, וזה בהחלט יכול להימנע ולראות אחרת. תראו, בואו נסכם את זה. מה אתם יכולים לקחת מהפרק הזה? אתם צריכים לדאוג שהמוצרים יהיו, בחרתם, רכשתם, שילמתם, כולל הובלה, אתם יודעים שזה קיים במלאי, ומה שלנו נשאר כמנהלי הפרויקטים שלכם, זה להרים טלפון ולהגיד מה תאריך ההספקה שאנחנו רוצים אותו. זה נורא נכון, אני מאוד מבין אנשים
יודעים להסתדר עם דברים לבד, ואומרים אני רוצה ייעוץ יותר נקודתי, או אני לא רוצה, אני צריך ואני לא יודע להגיד את זה. בדיוק לדברים כאלה יש אנשי מקצוע, כמונו כמו אחרים, זה לא משנה, שהרעיון הוא לבוא ולהעיר איתם בסוג של פנס על נקודה מסוימת, גם אם זה נראה לכם שאתם ממש סגורים על עצמכם, הרבה פעמים תגלו שמישהו אחר שמכיר את העולם הזה טוב יכול להעיר לכם את הדרך, ותראו הרבה דברים שלא ראיתם, כמו למשל מזכיר לי איזו פגישה שעשינו עם מישהו שבאמת רק הוסיף ממד, כן, זה היה נראה מה זה פשוט, בית קרקע, הנה הרצפה, הנה הבית, תבנה לי ממד, נו תעזוב אותך בחייך. למה זה כזה מסובך? אז עם כל הפשוט ועם כל התכנון ועם כל התוכניות, ועדיין, בשעה אחת מצאנו כל כך הרבה סעיפי ליקוי, שאני חושב שזה עזר לו המון להבין את מה שהוא היה צריך. הוא התקדם הלאה, אבל הוא התקדם עם הרבה פחות בעיות. אפשר לפתור דברים בחשיבה מסודרת מראש. קבלת החלטות בשלב התכנון יעזור לכם מאוד, תקדימו את הדברים, הנייר סופג הכל, ואחרי זה, איך אתה אומר תמיד? אתם סופגים. אז תיתנו לנייר לספוג, חבל שזה יצא עליכם. יאללה, בנייה בשידור, סיימנו פרק 2, תענוג, איזה כיף, ואתם מוזמנים לכתוב לנו אם בא לכם הערות או באלף או בעין, הערות או הערות, אם יש לכם שאלות גם, ואנחנו נתראה בפרק 3, שבו אנחנו נדבר על קבלן ראשי או קבלני משנה. נושא מעניין. חבל על הזמן. ביי. תודה.